אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, אני חש צורך מאוד לא נוח ומאוד לא נעים לעסוק בנושא הזה, משום שמאז כניסתי לכנסת, בשנה האחרונה, כחבר כנסת חדש, נחשפתי לתופעה שאיננו יכולים לעבור עליה לסדר היום. ישנו כאן חבר כנסת, אחמד טיבי, בכנסת ישראל, שבאופן סיסטמטי, לאורך כל השנה האחרונה, אני רואה שהוא מכנה את העולים החדשים, סונט בהם, מעליב אותם, ואומר, אתם רק מהגרים. אני אישית ישבתי כאן על כס היושב ראש, ושמעתי את חבר הכנסת טיבי מכנה את דוב ליפמן, הרב דוב ליפמן, מהגר, אני, ומכריז על עצמו, אני בן הארץ הזאת, אני סלע קיומה של הארץ, אתה מהגר. וכך כלפי פנינה תמנו שטה, וכך כלפי אביגדור ליברמן, וכך כלפי חבר הכנסת שמעון סולומון. כל העולים פה הם בסך הכל מהגרים, ואילו אחמד טיבי הוא בן הארץ הזאת, לא הארץ, הוא יליד הארץ וכו' וכו'. ומדובר כאן, וכולם שותקים, אדוני היושב-ראש, כולם שותקים, בנוגע לכרסום היסוד המהותי ביותר של הציונות. הרי מהי הציונות? הציונות היא עלייה והתיישבות. אז את ערך ההתיישבות כבר כרסמנו בו לפני ולפנים, ועכשיו אנחנו מכרסמים בערך העלייה, והופכים את כל העולים החדשים למהגרים, ואומרים, ומה אנחנו בעצם אומרים בזה שאתם רק מהגרים? מעבר לכך שאנחנו מעליבים אתכם. אנחנו אומרים בזה שהארץ לא באמת שלכם. אתם אורחים פה. של מי הארץ? של מי שבמקרה נולד פה או מתיישב פה. אני בן למשפחה שהגיעה לכאן לפני 120 שנה, והארץ הזאת שייכת לי בדיוק כמו שהיא שייכת ליהודי שנמצא כרגע באוסטרליה או בארצות הברית ויעלה מחר. כי הארץ הזו היא ארצו של עם ישראל, ארצם של היהודים. ולכן כל יהודי שב לביתו, ולכן הוא עולה. הוא לא מהגר, הוא עולה. גם אם הוא עוד לא עלה, גם אם הוא יבוא מחר, הארץ הזאת תהיה קודם כל שלו כיהודי, כי זו ארצם של היהודים. מדינת היהודים, כפי שחזה האיש הזה. באנו לכאן להקים מדינה ליהודים, הקמנו מדינה יהודית בשביל כל יהודי תבל, וכל מי שהגיע וכל מי שיגיע הוא עולה, הוא לא מהגר. ולסיום, אדוני היושב-ראש, אני רוצה לומר שאני מאוד מכבד כל מי שאינו יהודי, וגם כפי שאתה יודע, הייתה לי איתך שיחה קצרה בנושא הזה, היה לי חשוב מאוד להבהיר את הדברים. לא משנה ערבי, דרוזי, נוצרי, כל מי שחי בארץ הזאת, ומכבד את הארץ, מכבד את מדינת ישראל כמדינת היהודים, קושר גורלו בגורלו של עם ישראל, מכבד את העניין, ולא מפריע לו, כמו שאתה אמרת לי, לא מפריע לי בהחלט, אתה עולה כי אתה יהודי. זה פשוט. אבל מי שמחפש לסנות בעם ישראל, לערער את המהות הציונית, את המהות היהודית של מדינת היהודים, ועושה זו בדרך שמחפשת רק להשפיל כל הזמן, מחייב אותי לבוא ולספר לכם, חברי הכנסת, שבעצם אחמד טיבי עצמו הוא בן למשפחת מהגרים. אביו הגיע לכאן מחוץ לארץ, והיה שוטר, לא עלינו, בכפרו, בטייבה, וכתוצאה מכך הוא נקרא בכפרו עד היום ג'סוס, משתף פעולה. ויכול להיות שכתוצאה מכך הוא מרגיש צורך לנקות את עצמו מהאצבעות המאשימות בכפרו, וכך הוא מתנהג כאן בכנסת ישראל. ואנחנו כולנו צריכים לשלם את המחיר. אז בואו נבין שארץ ישראל היא ארצם של היהודים. כל מי שמקבל זאת מוזמן לחיות איתנו כאן בשלום ובשלווה ובכבוד, ומי שאינו מבין זאת, מקומו לא כאן. תודה. תודה, חבר הכנסת משה זלמן פייגלין.